רגע, לירוי, התכשיט שלי ממש נוצץ, זה לא יהלום טבעי? לא בהכרח. אז ברוכים הבאים לפרק שנדבר על ההבדלים בין יהלום טבעי, מעבדה, מוסונייט וזירקוניה. כולם נוצצים, אבל במציאות יש הבדל של אלפי שקלים, קשיות, שחיקות, ייצור ואפילו שווי עתידי. נתחיל ביהלום טבעי, שנוצר בבטן האדמה במשך מיליארדי שנים תחת לחץ וחום גבוהים. הוא בדרגת קשיות 10 בסולם מוס, שומר על הברק לאורך שנים, כמעט ולא נשחק ומאוד נדיר בטבע. ומבחינת מחיר הוא הכי יקר, כי נדירות שווה כסף. הבא הוא יהלום מעבדה. אותם נתונים מבחינה כימית וגם בקשיות ובסולם 10, אך שבמקום לחכות מיליארדי שנים ייצרו אותו במעבדה תוך מספר שבועות. הוא זהה לתכונותיו של היהלום הטבעי, אבל זול באופן משמעותי, לפעמים ברמת ה-90%. וזה למה אנשים מתים עליו. הבאה היא המוסונייט, אבן נדירה שהתגלתה בתוך מטאוריט ועשויה מסיליקון קרבי. היא עמידה מאוד עם קשיות 9.25, נוצצת והברק שלה נותן אפקט של קשת בענן. אך היום כל אבני המוסונייט מיוצרות במעבדה ושוויים נמוך יותר מיהלום מעבדה. ואחרונה, הזירקוניה, אבן סינתטית שמיוצרת בתנאי מעבדה בעלות של דולרים בודדים ומשמשת לתכשיטים תעשייתיים, והיא בדרגת קשיות 8. בהתחלה היא נוצצת ויפה ולאחר תקופה היא נראית כבר עכורה ומאבדת את הברק שלה. והמחיר בהתאם מדובר בשקלים בודדים. אז מה עדיף? זה כבר תלוי בתקציב, בהעדפה אישית ובמה שחשוב לכם באמת. אבל דבר אחד בטוח, לא כל הנוצץ הוא יהלום.